מה קורה חבר'ה? כן, אז סרטון סוג של עדכון כזה, וזה תודה לכם על כל הסאבים שנתתם, כאילו עכשיו אנחנו כבר ל-426 סאבים, ביום אחד עלה משהו כמו 29 סאבים, 30 סאבים, וכן, זה סוג של עדכון כזה, אז תודה לכולם. עכשיו צילמתי את העדכון הזה, כל זה שאני חולה עכשיו, אני לא מרגיש טוב כל כך, אבל צילמתי את הסרטון. למה? כי זה פשוט דבר ענק, הגענו תוך יום אחד מראשית, מ-396 סאבים או משהו כזה, זה, ועכשיו 426. כן, אז באמת תודה לכולם על כל הסאבים, כל התמיכה, לכל. כן, אז זהו, באמת מקווה שנהנתם. מי שרוצה עוד הפעם הוא יכול לצפות עד סוף הגיימפליי. נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי. We'll be right back.
Invincible. I'll bring you to the light, and it might taste bitter.